50 שנה, יובל שנים לבית ספר מיימוניד במונטריאול, קנדה. מאחלים לכם עוד 50 שנים של עשייה, של הצלחה, ותמשיכו להיות נהדרים כמו שאתם. בית ספר מיימוניד בקנדה, מאחלים לכם מזל טוב לרגל 50 שנות חינוך, לרגל היובל שלכם. נוסעים פה מהארץ תפילה, שנמשיך את הקשר המקסים שפה נרקם בינינו, שגשר חי ימשיך לעוד הרבה שנים טובות, עם המון עשייה והמון הצלחה. מזל טוב. מיימוניד היקרים, המון המון מזל טוב ליום הולדת ה-50 שלכם, שתמשיכו לפעול עם המון המון פעילויות, ואנחנו נשמח מאוד להיות איתכם בהמשך הקשר כל הזמן, ומחכים לראות אתכם פה. ביי ביי. יום הולדת שמח לבית ספר הרמב״ם.